שלום חברים, היום אנחנו רוצים להתבונן מהם חוקי הטבע. חוקי הטבע הם מכלול של חוקים שמייצגים את רצון הבורא, כי הם מגדירים הכל, הם מגדירים מה טוב שממשיך חיים בבריאות ואיכות הסביבה, והוא לא בא על חשבון הזולת. ומצד שני הם מגדירים מה רע שגורם מוות, מחלות, איסורים, נזק סביבתי, או שהוא בא על חשבון הזולת. אז מהיום שאנחנו רוצים לדעת את רצון הבורא, להבין מה טוב ומה רע, בואו נתבונן בחוקי הטבע ונבין מהם את רצון הבורא, במקום להמציא כל מיני מצוות שהן לא קשורות, נטילת ידיים, במקום לרחוץ ידיים בלי נטילה, זה לא חייב להיות דווקא עם נטלה. כל מיני מצוות אתם תתחילו לקבל היגיון ולהבין איזה מצוות הן מומצאות והן לא הגיוניות והן לא מוכרחות להיות, ואיזה מצוות הן באמת מועילות וטובות לפי חוקי הטבע, ולכן הן באמת מעציגות את רצון הבורא. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!